עם ישראל היקר, השבת הקרובה זה השבת הגדול. כולנו מתאחדים ובעזרת השם שומרים את השבת הקרובה. אין לנו על מי לסמוך, אלא רק על אבינו שבשמיים. בעזרת השם שכולנו נצא מהתקופה הרעה הזאת, הקשה הזאת. בעזרת שמירת השבת, תשמור עלינו. נשיקות לכולם. זוכר איך ששלחת תמיד מלאכים לפני, לא מפחד לצדך מרגיש בטוח, איתך ישר.